תגידו, כמה פעמים שמעתם מאנשים שונים את המשפט שכסף זה לא הכל בחיים? מי אותם האנשים, לפי דעתכם, אם עכשיו תסתכלו עליהם, מי הם אותם האנשים שאומרים שכסף זה לא הכל בחיים? נראה לי שעכשיו עניתם לעצמכם על השאלה הזאת. אנשים שאין להם כסף, מה הם אומרים במקום? תשמע אריה, כסף זה לא הכל בחיים. יש לי בריאות טובה, ברוך השם. יש לי זוגיות נפלאה, ברוך השם. המשפחה שלי, יש לי משפחה טובה ובריאה, ברוך השם. אנחנו תמיד נסתכל על הדברים האחרים הטובים בחיים שלנו, כשבעצם אנחנו מוותרים פה על האפשרות שאי פעם יהיה לנו כסף. כשאנחנו באים ואומרים, כסף זה לא הכל בחיים, במילים אחרות אנחנו אומרים לעצמנו, אני יודע שבחיים לא יהיה לי כסף. אני כבר יודע את זה. ועכשיו אני כאילו אמור להגיד תודה על כל הדברים האחרים שיש לי בחיים. תשמעו, יש גם את המשפט שכסף לא יכול לקנות לך אושר. כאילו כל מיני משפטים כאלה שאנשים ממציאים. זה נכון שכסף לא יכול לקנות לך אושר, אבל אם אין לך כסף, אתה לא יכול לקנות כלום. כסף זה החופש לבחור. כסף זה אמצעי שאנחנו בעזרתו יכולים להגשים את עצמנו, את החלומות שלנו, את הרצונות שלנו. אנחנו יכולים לשרוד בצורה טובה יותר בעולם הזה. אז כאילו, מן הסתם שאני מעדיף שיהיה לי חיים חרה ולפקוד ולהיות מדוכא שאני במרצדס, מאשר שיהיה לי חיים חרה ולהיות מדוכא שאני בסוברו ג'סטי. אתם מבינים על מה אני מדבר? אומרים שכסף זה לא הכל בחיים, אבל כסף יכול לקנות לך, אתם מכירים את החגורות של ה-H? חגורה של הרמס. כסף זה לא הכל בחיים, אבל כסף יכול לקנות לך, לא יודע מה, חודש באיי סיישל. אז מספיק להגיד שכסף זה לא הכל בחיים. אל תוותרו אי פעם על האפשרות שיהיה לכם כסף, ואף פעם אל תיקחו עצות מאנשים שאין להם כסף. כאילו, מה עשינו בזה? איך אנשים כאלה יכולים לייעץ לנו? אז חברים, כסף זה לא הכל בחיים. זה לא הכל בחיים.